נוסעים לים, יושבים מול הטלוויזיה, מה עושים? מוצאים את החטיפים. תמיד בא לנו לנשנש משהו טעים, ככה בקטנה. בקטנה זה ממש פוגע בגוף שלנו. הם מלאים בנטרן. נטרן זה מלח. כמות גדולה של נטרן גורמת לבעיות בריאות חמורות, למשל יתר לחץ דם, סרטן הקיבה ומחלות לב. בישראל צורכים פי 2 יותר נטרן מהמומלץ, ו-75% מהנטרן מגיע ממזון מעובד. למשל קטשופ, קרואסון חמה, מנה מוכנה ורוטב סויה. אתם קולטים? הנשנושים האלה ממש, אבל ממש לא בריאים. אז מה עושים? מעכשיו נבדוק את כמות הנטרן, שהוא מלח, במוצרים שאנו מגישים לילדים שלנו. עם האורחים, בים ועם הילדים בבית, מתפנקים בירקות ובפירות, במקום בחטיפים ובמזון מעובד. כי אף פעם לא מאוחר מדי, וגם לא מוקדם מדי, להקנות הרגלי תזונה בריאים. לחיות בריא זו הבחירה שלנו. היכנסו לאתר משרד הבריאות לעוד טיפים ועצות לחיים בריאים.